טוב, אנחנו לקראת סיום הטיול של היום, והבטחנו לכם שבסיום אנחנו נפגוש בפנינת חמד, אז אנחנו הגענו אליה. למעשה, אתם רואים שהחבר'ה מטפסים פה ונעלמים, ועוד מעט כבר לא יהיה פה אף אחד. הם כולם נכנסים שם לתוך, מעבר לקיר הקיר החוסם הזה, שנועד לעצור את מי השיטפונות מלסתום את המנהרה שנמצאת מאחוריו. נמצאת שם מנהרת מדרגות שיורדת אל בטן האדמה בזווית של 30 מעלות בערך. הסיפור כאן הוא סיפור די נכבד על בחור בשם בוב מורגן, שהוא טייס קרב שמסוקו הופל בווייטנאם, והבחור הזה הופך להיות טייס של חברה אזרחית, ויש לו תחביב אחד, הוא מדמה להיות אינדיאנה ג'ונס. הוא מגיע לכאן במשך 10 שנים, 18 פעם, נוחת בלוד, והדבר היחיד שהוא עושה, הוא לוקח את האוטו השחור ונוסע לחנייה פחות או יותר של, ונכנס לפה. שטח יש לא מעניין אותו, אישורים לא מעניינים אותו, אף אחד לא מעניין אותו, הוא בא לבד עם שני חברים, שני חברים מהטייסים האלו שגם מעופפים קצת מבחינת האופי שלהם, מביא ציוד, מביא כסף, סוחר בדואים קצת לחפו, ומתקדם לתוך המנהרת המדרגות הזאת. ומה הוא מחפש? מה הוא מחפש? אינדיאנה ג'ונס? אוצר כזה או אוצר אחר? והסיפור עכשיו חוזר לסיפור של מגילת הנחושת. ובכן, ב-1952, במערה בקומראן, מערה מספר 3, מתגלה מגילה שונה. כל המגילות עשויות מקלף או מפפירוס, והמערה, המגילה שלנו, עשויה מנחושת. יש לנו שם גליל, פלטת נחושת באורך 2.5 מטר, 2.40, קופה 30 סנטימטר, גלולה יפה, שני שליש, כולה חרוטה בצורה שאי אפשר לקרוא אותה, ואכן המגילה הזו יושבת מ-1952 עד 1956, בלי שאף אחד נוגע בה. בחור בשם ג'ון אלגרו ממנצ'סטר, שהוא ארכיאולוג במסגרת המשלחת הזאת הנוצרית, מחליט שהוא הולך לפתוח את מגילת הנחושת. הוא לוקח אותה למנצ'סטר, ושם באמצעות מסור שמשמש לניתוחי מוח לחיתוך הגולגולת, מצליח לחתוך אותה. ובכן, מגילת הנחושת, מתחילים לקרוא אותה ומוצאים שם תיאור של באיזה שפה, זה ארמית כזו, זה יכול להקריא לכם כל מיני דברים, ויש שם גם דברים ביוונית, כל מיני קודים ביוונית, יותר שפת קוד. ובכן, אני מתארת 60 מטרים בין ירושלים לבין לילה מדבר, שבהם יש כ100 טונות של זהב וכסף וכולי וכולי וכולי. אמרתי שהיא מתארת כ60 אתרים שבהם יש כך וכך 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 כסף וזהב ואוצרות וכולי. וג'ון אלגרו יוצא ופונה למלך ירדן, אגב, מגילת הנחושת נמצאת באמן, במוזיאון, והוא פונה למלך ירדן, מקבל הרשאה לעשות את החיפושים אחר האתרים שנמצאים במגילת הנחושת, והוא מגיע, ברור שמקום כזה, מנהרת כזאת, ברור שהיא אחד האתרים, זה נחל סככה, הבוקעה, בקעת אורקניה, כמובן שהיא עמק אחור, ואין ספק שכל דבר מתחבר לו לתוך המגילה, אבל הוא מעלה חרס בידו בכל מקום שהוא מחפש.
למעשה את אותו ספר, את הספר קורא ידידינו בוב, ובוב מגיע בעקבות הספר לשני ה... למקום הזה. מי כתב את הספר? כתב ג'ון אלגרו, ראש המשלחת של מגילת הנחושת, 1956, בקיצור, בעקבות ה-56, ואיתו היה גם חוקר בשם רייט שכתב את התיאור של מה שעשתה המשלחת באזור הזה. בוב בורגן מנסה גם לפגוש את ג'ון אלגרו, אבל לצערנו ג'ון אלגרו מחזיר את אשתו לבורא בגיל 60 וקצת, ובוב בורגן מגיע לכאן וחופר, כמו שאמרתי, במשך 10 שנים, 18 פעם פה מגיע, מביא ציוד, אבל פעם אחרי פעם הנחל הזה ממלא לו את כל מה שהוא חפר בפעם הקודמת, והוא מבין שככה זה לא ילך, הוא צריך לעשות חפירה מסודרת, פונה לרשות העתיקות שלנו, ונשלח לפה, בקיצור, הוא אומר, אני אביא את הציוד, אני אביא את האנשים, אני אביא את המתנדבים. חברת התעופה קונטיננטל מביאה לו, מטיסה לו את הכל בארצות הברית לכאן, מכניס לכאן ציוד, מפני אוויר, כננת של אוניות במשקל של 400-500 קילו, ובקיצור, הוא מצליח להביא לכאן את הציוד, ולמשלחת מצטרף מי שמהצד של רשות העתיקות, אורן גוטפלד, וגם אחד החבר'ה שהיו, שדווקא הדריכו באמיתי, אחד המדריכים שעמיתים לטיולים, אחיה כל תבור, שיצא לי לדבר איתו, מהיום הראשון היה כאן במשלחת. בקיצור, תחשבו שהציוד יושב פה, הם עובדים שם בפנים, לילה ראשון, מי ישמור על הציוד? בוב מורגן. ובכן, בוב עולה לשמור פה על הציוד, מספר אחיה כהן תבור, שבשלב מסוים, אמצע הלילה, מתחילות צעקות במחנה, נשדדנו כמובן באנגלית, בוב מורגן מלא דם בכל הכיוונים, מסתבר שהבחור היה מספיק חכם כדי לישון 50 מטר קדימה במעלה הדרך פה. ומה שקרה היה שבדואים הגיעו, כרגיל, זה הגנרטור, כרגיל, תפסו את הגנרטור, כרגיל, עולים למעלה, כרגיל, עולים על בוב. בקיצור, מריבה, והצליחו להעמיד אותו לתוך סלע, הם פתחו לו לגמרי את הראש. הבחור מסרב להתפנות, שום דבר, מזל שהצבא היה מחובר, ואז לקחו אותו קצת לטפל בו, לחבר אותו את הקרקפת שהוסרה לו בשיטה שהיו עושים לאינדיאנים, ובבוקר הוא כבר חזר לחפירה. תספר אחר כך עוד פעם, מי שהיה בפנים? מה? תספר אחר כך עוד פעם, מי שאני... בסדר, נראה כבר, זה עוד מעט. בכל מקרה, מה יש כאן בפנים? אז יש כאן 120 מטר של מערה שיורדת למטה, 120 מטר, בזווית של 30 מעלות, אגב, כדי... המדרגות פה, יש חוקות, אבל היו מדרגות פה שלנו, אני מסקי חול, ומגיעה, מתפצלת בסוף, ומגיעה לשום מקום. מנהרה נוספת נמצא במרחק לא רחוק מכאן מצד צפון של הוואדי, היא שם ב-50 מעלות למטה, 50 מטר. במנהרה היא מצאה סיר בישול חשמלי כמעט שלם, וגם לקראת הסוף ב-40 מטר בערך מצאה שלט של בן אדם שלא ברור מה הוא, טיפס שם בלי פנס. אבל מי בנה את זה? סימן שאלה גדול. קודם כל, אם תרדו למטה, תבינו שלחפור דבר כזה צריך, זה פרויקט ממלכתי, זה לא משהו פשוט. אתה צריך לקחת עבדים, להעסיק אותם בתנאים הכי גרועים שיש, אתם תכף תחנקו בפנים אז אתם תבינו את זה, תוסיפו לזה חציבה, אבק והכל, חנק, אנשים יוצאים מכאן מתים. זאת אומרת, יכול להיות שבמסגרת אחד הפרויקטים, בזמנו הייתי בסקוטלנד וראיתי איך עובדים עבודת פרך, יש שם גלגל, אתה מסובב אותו, לא מפיק שום אנרגיה, ורשמים שעשית כך וכך סיבובים כל יום. כנראה תכן גם כאן עסקו בעבודת פרך.
מה? בקושי שני אנשים יכולים לעבוד בו זמן. לא, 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 בסדר, בוא נמשיך. תיאוריות אחרות, בלכתחילה חשבו שמדובר במטמונות, כמו שאמרנו, או במערכות קבועות, או במערכות קשורות למים. בדקו גם, בדקו את הקירות, חיפשו אם יש חללים אחרים שלא מזוהים, אין חללים מסביב, אחרים. תיאוריה מעניינת, מנהרה נוספת, מנהרה מהסוג הזה קיימת בדרום מזרח טורקיה, ושם בכניסה אליה יש אסטלה גדולה מאוד, ושם מופיעים כל מיני דברים שקשורים לאל השמש הפרסי ששמו מיתרס. המנהרה שם היא 158 מטר, אבל שוב סימן שאלה. ושני דברים אחרונים. אחד, במנהרה הזאת, המנהרה כנראה, את הקיר? את הקיר בנתה המשלחת כדי למנוע את הסחף, לכניסת הסחף. הכיוון הכללי, כנראה הכיוון של כוכב הצפון, מאפשר את הכפירה בכיוון מסוים. בנקודה מסוימת קיימת פנייה, ויש שם כן משקוף. מזוזה, סליחה, לא משקוף, מזוזה. הצליחו לעבוד על החבר'ה של המשלחת, האמריקאים, להגיד להם, תשמעו, דם וזה, זה היה בכל המועד פסח נדמה לי. בקיצור, בחרו להם לוקשים, הם מאז, מאותו רגע, היו עוברים את המשקוף הזה, את המזוזה הזאת, ומנשקים. אז יש שם סימן שפתות של הבנות, כן. האנקדוטה היא שיש שם איזה, כדי ליישר כיוון, יש שם איזה פנייה שיצרה מעין מזוזה. פה לקחת 120? וכן, כמה עשרות מטרים לפני הסוף. לא בטורקיה, במאה אחת. לא, פה, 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 פה. בקיצור, אני רק אומר ששם, אתם תראו את זה, אז אמרתי שהיה איזשהו כיוון אחיד, וזווית אחידה, שכנראה הולכת בכיוון של כוכב הצפון, אבל יש שם איזה פנייה ואישור בדרך. זהו, אני... מי חפר את זה ולמה? אף אחד לא יודע, אף אחד לא ידע. אבל זה, תראו, מי שלא היה פה, שווה. תודה רבה לכולם. רגע, יאס האמריקאי, הוא חפר פה. איפה? מוסתר. נעים מאוד, קוראים לי רועי מרום, אני דוקטורנט בחוג ללימודי ישראל באוניברסיטת חיפה. ורציתי להפנות את תשומת לבכם לשני דברים. בואו נתחיל עם אנקדוטה. מישהו כאן מכל מראה לי שבר של חרס עם גלים, שהוא חרס רומי ביזנטי קלאסי. אבל חוץ מהחרס אפשר גם לראות את האבן הזאת. אנחנו נמצאים עכשיו באזור של כמר, מורדות של הכמר של הרי שדרת ההר המרכזית, שרוב הסלעים פה הם סלעים מורבדים, הם סלעי משקע. וכאן יש לנו סלע ממוצא מגמטי, סלע בזלת, ולא סתם בזלת אלא שבר של כלי שחיקה, שאת התקופה שלו אנחנו לא יכולים לדעת, אבל הוא איכשהו יידרדר כאן בשיטפון מאחד האתרים למעלה. עכשיו, חוץ מזה יש כאן עוד סלע שחור, וזה הסלע הזה. מישהו יודע מה זה? ביטומן אולי. בדיוק, ביטומן. אתה רוצה להסביר לנו מה זה ביטומן? לא. אז ביטומן זה סלע חרסיתי שיש בו משקעים אורגניים, והוא נחשב לסלע המקור של הנפט. עכשיו, מה שקרה שבתהליך הבישול של הנפט, שהוא בעצם יצורים חטאיים וחיות קטנות ששקעו בים טטיס, וכאשר החל הכימור, בעצם התהליך של הבישול שלהם נפסק, הם נחשפו והם גלויים לעין. עכשיו, הערבים היו משתמשים בהם לצורך בישול. הם ידעו שאת האבן הזאת, אתה יכול לשים אותה עם קצת קש והיא תבער. אבל בהיבט היהודי היא מעניינת אותנו, כי הסלע השחור הזה שימש כמקור לאריחים השחורים בריצוף של הר הבית, שנתגלו בחפירות השפכים של הר הבית, וגם בחפירות שעשו שם בשנות ה-30 מתחת למסגד אל-אקצא, וגם בחפירות הכותל. ויש גם סרקופגים, זה סלע מאוד קל לסיטוט. עכשיו, אם אתם תיקחו לכם שבר כזה, זה נראה כמו חרסית, אתם תוכלו לשבור אותו ותחממו אותו, תרגישו ריח של נפט. איפה הביטומן הזה? הביטומן הזה, כמו שאמרתי, זה... עברנו מקודם שכבה שחורה גדולה ליד האורקניה שחצתה... זה מחצב. זה מחצב, כן. עכשיו, בארץ המקום המרכזי שלו הוא באזור של בקעת אורקניה ונבי מוסא. זהו. למי נחזיר את ה... רועי. רועי, שאלה.
שאלה קטרה. יש קשר, יש קשר כימי או קרבה כימית בין הביטומן לגושי החימה? בהחלט, בהחלט, בהחלט. זה אותו מקור שעד היום לא מצאו אותו בדיוק, אבל כנראה איפשהו עמוק עמוק מתחת לים המלח. יש מרבדים של חומרים של שמני, של דלקים פוסיליים שדולפים באופן הדרגתי, ולראיה יש את נחל חבר, ששם יש לך את הנטיפות של השאריות של טר, של זפת, ששקעה. וגם יש פה הרבה גז טבעי שמתחילים להפיק אותו בצד הירדני וגם בצד הישראלי, קצת צפונית ליריחו. ובתקופה הרומית קראו לים הזה מר אספלטום, כי הים של האספלט, וזה היה מקור הכנסה מאוד חשוב. ועד היום יוצאים גושים של אספלט. והיו משתמשים בזה לכלי האטימה, למשל פה במערות למעלה, במערות יותר קדומות, החלקוליטיות, הם היו בונים, היו הורגים משהו בקש, והיו מצפים אותו בחמר כדי להפוך אותו לעמיד. תגיד משהו, היה גם שחור של צור? נכון, יש כאן צור. שכבות של המשל? נכון, יש שכבות, שכבה כפולה של צור שהיא מאפיינת את תצורת משש. ומה הצור? כמובן סלע ששימש בתקופות קדומות להכנה של כלי צור. במקרים פה לא מצאנו לאורך המסלול כלים, אבל התצורה שלו היא מאוד מעניינת. יש ויכוח האם הצור הוא ביוגני או אביוגני, כלומר האם הוא נוצר על ידי תהליכים של יצורים חיים או לא. אז היום יש כבר יותר קונצנזוס, יותר רחב, שהמקור של הצור הוא בסיליקה שמוצאת בהתפרצויות געשיות שהיו כאן בתקופת הקנומן והקריטיקון. אנחנו מדברים על 70, 80, 90 מיליון שנה לפני זמננו, והורבד, וכחלק מהרבדה המשנית שלו, בעלי חיים שנקראים דיאטומים, של אצות שבונות שלד מסיליקה או מצור, הרבידו אותו והוא שקע, וכך אנחנו רואים עם כל התפרצות או גל התפרצויות מוצאים שכבה במפלסי הסלע.